היי, אני שרון מבית ליבלינג. אנחנו שוב כאן השבוע עם הרצאה השנייה שלנו בסדרה של הרצאות מעבדת המחקר, כאשר כל פעם אנחנו נחשוף מחקר אחר שבית ליבלינג ומחלקת השימור העירונית עוסקים בו. אני רק מזכירה, בעצם אנחנו זרוע מעורכת של מנהל ההנדסה של עיריית תל אביב יפו, ואנחנו עוסקים במחקר עירוני שקשור לשימור ולהתפתחות, וכל פעם יוצא כאן אורח אחר, אותו חוקר או חוקרת שבעצם היו אחראים על המחקר בעצמם. בהרצאה אתם יכולים להגיב, לנהל דיון עם החוקר, פשוט תכתבו לנו בזום או בפייסבוק ואנחנו נגיב. היום נמצאת איתנו דוקטור אדריכלית קרן מיטרני, והמחקר שלה יעסוק ב-DNA העירוני של תל אביב, ב-DNA של מתחם ההכרזה, לבן הלבן, ככה נקראת ההרצאה, וזה היה בשיתוף עם הדס נבו גולדברש ממחלקת השימור, ובעצם נשמע היום מקרן מיטרני על ה-DNA העירוני. בואו נזכור רגע שאנחנו בעצם מדברים בתל אביב על מה שאנחנו אומרים או קוראים לו historic urban landscape, כלומר אנחנו לא מסתכלים רק על בניין בודד, אלא על מכלול כל הבניינים שבעצם בלב העיר שיוצרים את המתחם שאנחנו קוראים לו מתחם ההכרזה. זה גם העיצוב של הבניינים עצמם, אבל גם כמובן המורשת הבלתי מוחשית והמרקם עצמו כמכלול שלם. אז אני מאוד שמחה שקרן הסכימה היום להצטרף אלינו, ואני ממש כבר מרותקת למסך בשביל לראות את ההרצאה שהכינה לנו. קרן? אוקיי, שומעים אותי? כן. יופי. אז קודם כל, תודה רבה לבית ליבלינג על ההזמנה. ואנחנו נעשה היום איזשהו טיול קטן, לא ניגע ישר בעבודה שבמחקר שהייתה לי את הזכות להיות שותפה בו, אלא ננסה קצת להבין גם את הרקע לצורך באותן הנחיות ובאותו מחקר שנערך. אז אנחנו נתחיל ככה. רגע, רק רציתי להגיד, נראה שנייה, יש לנו לדעתי, אלו אנשים שנמצאים בחדר המתנה, אז לבקש מהאדמינית לשחרר אותם אם הם לא ישתחררו עדיין. אוקיי. אז לבן על לבן. מעצבים עתיד בעיר ההיסטורית, זו הכותרת שבחרנו לעניין. אבל אנחנו דווקא נתחיל במקום שהוא הכל חוץ מלבן, הוא למעשה הרבה מאוד צבע. ובחרתי באימג' הזה של העיר גדנסק, העיר ההיסטורית של גדנסק בפולין, נמצאת בצפון פולין. כדי בעצם להגיד שלבן על לבן זאת בעצם רק סוג של מטאפורה. והמטאפורה הזאת שאנחנו רואים אותה כאן נהדר במבט על הזאת של, על מרכז העיר, היא מטאפורה להתאמה. התאמה של כל אחד מהפריטים שמרכיבים איזושהי רקמה עירונית אחד לשני, אחת לשנייה, התאמה במובן של גודל, של צבע, של צורה, של מרכיבים אסתטיים, שהם נובעים הרבה מעבר לאדריכלות פרסה, היא נובעת מהמיקום, מהטופוגרפיה, מהרבה מאוד אלמנטים שאנחנו ננסה לעבור עליהם ולנסות להבין אותם יותר לעומק. מה שחשוב בתפיסה הזאת היא התפיסה של הסינרגיה, של אותו אנסמבל עירוני, של רקמה, שהרבה מאוד פרטים יוצרים ביחד תמונה אחת יותר גדולה, ושיש בה מרכיבים של הומוגניות שבעצם משקפים את התרבות ואת המורשת של אותו מקום. אז בואו נסתכל רגע על המושג סינרגיה. מיוונית סינרגוס, המשמעות היא לעבוד ביחד, ובעברית בחרו לה את המילה הקצת מוזרה שנקראת איגור. ולמטה אנחנו רואים את הסמל של האולימפיאדה, חמשת היבשות שמיוצגות כל אחת בעיגול עם צבע שמשקף משהו מהתרבות או מהתכונות של אותה היבשת. ולמעלה אנחנו רואים את הסמל של האולימפיאדה בימי קורונה, את אותם חמישה עיגולים כשהם מנותקים אחד מהשני, והסינרגיה הזאת שלא מתקיימת בעצם בין החלקים השונים.
המשמעות של סינרגיה, או למעשה אנחנו יכולים לראות אותו תחת אותה אמירה שמיוחסת לאריסטו, אבל ככל הנראה איננה שלו, היא שהשלם גדול מסך על הקו. זאת אומרת, חמשת העיגולים האלה, שהם כל אחד בנפרד, שווים כל אחד אחד לצורך העניין, אבל כשיש לביניהם פעולה משולבת, התוצאה היא טובה יותר מצירוף סך הפעולות של כל אחד והגורמים בנפרד. אז חמישה עיגולים שמחוברים יחד, הם כמובן שווים יותר מחמש, ולא רק חמש, וכך גם העיר. העיר היא שלם שגדול מסך על הקו, היא מורכבת מהרבה מאוד שכונות, אזורים, מרקמים, מרחבים, שיוצרים את כולם, כולם יחדיו יוצרים למעשה את הרקמה האורבנית, והרקמה האורבנית, ואם נסתכל רגע על תל אביב, היא בעצם תצריף, תצריף של שכונות, שלכל אחת מהן יש את המאפיינים ההיסטוריים, החברתיים, השימושיים, השונים שלהם. אנחנו רואים למעלה חמש תמונות של שכונות שונות או אזורים שונים מתל אביב, מיפו, דרך האזור של כיכר ביאליק, אזורים של המער, הים, האזורים של אזור המלונות, ואנחנו מבינים שכשהם מחוברים יחדיו, הם יוצרים הרבה יותר ממרקם אחד. כלומר, העיר היא מגוון שלם של מתווים עירוניים שונים אחד מהשני בצורה שלהם ובמרכיבים הרבה יותר מורכבים. אז בואו נסתכל ככה לרגע על חמש נקודות של תצלומי אוויר שונים מהעיר תל אביב. בחרתי אותם בצורה אקראית, יכולתי לקחת גם הרבה אחרים, אבל האקראיות הזאת בעצם משקפת לנו את המגוון. המגוון בא לידי ביטוי בשוני שבין המרכיבים השונים של הגריד העירוני, ביחס שבין הרוחב של הרחובות לבין התכסית של הבניינים, הצפיפות שלהם, היחס שבין הבנוי לפתוח והבניינים עצמם, כשלכל אחד מהם יש איזשהו רקע היסטורי, אדריכלי, חברתי, תרבותי, שיוצר בעצם רקמה שהיא ייחודית למקום. אז במה מתאפיין המגוון העירוני הזה? איך אפשר בעצם לשים את האצבע על השינויים שהמרקמים השונים מציגים לנו? אז קודם כל, הכל קשור בתקופה. תקופה, רוצה לומר, אידיאולוגיה, זמן, תפיסות של תכנון, תפיסות של אידיאולוגיות חברתיות, צורות, היבטים כלכליים שמשפיעים על הבנייה ועל התכנון לאורך זמן, וכמובן גם סגנונות אדריכליים. אז התקופה היא מרכיב אחד מאוד משמעותי. המרכיב השני הוא הצפיפות. מה הצפיפות שיש לבנייה? בניינים בני שתי קומות, בניינים בני 20 קומות, מה המרחק בין הבניינים? ההיבט השלישי הוא ההיבט של שימושי הקרקע. ברור שמרחב שהוא שכונת מגורים, אל מול מרחב שיש בו גם היבטים יותר מורכבים של מער, של מרכז עסקים או של שימושי קרקע אחרים כמו תעשייה, אחסנה וכולי, יוצרים לנו שינויים בגריד. היבט רביעי הוא ההיבט של הטופוגרפיה. אם נסתכל על יפו שנמצאת על גבעה, לעומת אזורים אחרים בעיר שהם יותר מישוריים, אז כמובן הטופוגרפיה משפיעה על הצפיפות, על הגריד ועל כל המרכיבים שנובעים מהם. ההיבט הבא קשור לבעלויות על הקרקע ולמי שיוזם את ההקמה של אותם מרקמים. וההיבט האחרון כמובן קשור לקהילה, שהיא מפיחה את הרוח בתוך המרחב העירוני, הקהילה בעבר והקהילה בהווה, והם כולם יחד מתקיימות בעצם על איזשהו רצף של ציר הזמן. כל אלה יחד יוצרים לנו בעצם את המורשת העירונית, מגדירים את הערכים של הרקמה הבנויה. והערכים האלה הם ערכים מגוונים, ואני חוזרת רגע עוד פעם לגדנסק. והפעם לא כדי לראות מה הערכים שלה, היא כדי להבין מה המשמעות של שני מושגים אחרים, והם השלמות והאותנטיות. שני מושגים שמלווים אותנו בעיסוק בתכנון ערים, בעיקר ברקמות אורבניות היסטוריות, כל הזמן. השלמות והאותנטיות נמצאים גם במערכת השיקולים שקשורים בהכרזה על איזשהו אזור, אם הוא ראוי לשימור יותר או פחות. אבל אם נסתכל על גדנסק רגע, ונסתכל על השיעור גידול האוכלוסייה שלה,
אז אנחנו רואים שלמטה כאן מצד ימין, שהאוכלוסייה של פולין בין השנים 1998 ל-2018, כלומר ב-20 השנים האחרונות, למעשה לא השתנתה. שיעור הצמיחה של האוכלוסייה הוא אפס. אוקיי? זה כמובן באופן אבסולוטי, הוא לא מתייחס לכל שנה. וכששיעור האוכלוסייה היא אפס, קל מאוד לשמור על המרקם, כיוון שיש מעט מאוד לחצים של פיתוח ושל תכנון ושל ציפוף שמשפיעים על המורשת העירונית ומשפיעים על המרקם ההיסטורי. מה שמוביל אותנו להסתכל רגע על מה קורה אצלנו בישראל. אז באותו יחס אנחנו מסתכלים על שיעורי האוכלוסייה לפי ה-OECD בישראל, בין 1998 ל-2018, אנחנו רואים שהגידול באוכלוסייה הוא בקצב של 1.8%, ואם נסתכל על הנתונים ביחס ל-OECD, אז הגידול בישראל הוא פי 4 מהגידול הממוצע במדינות ה-OECD, ואנחנו מדורגים ביחס אליהם כמספר אחת בשיעור הגידול של האוכלוסייה של הנפשות. אוקיי. בואו נסתכל על תחזית האוכלוסייה של גידול האוכלוסייה בישראל. התחזית מ-2015 ל-2065, כלומר סדר גודל של 50 שנה, בחלופה הבינונית שלה, מראה לנו צמיחה מאוד מאוד משמעותית של האוכלוסייה, והצמיחה הזאת היא צמיחה שברמה התכנונית חייבים להתייחס אליה, והמשמעות היא למעשה ציפוף וגידול בכל הצרכים העירוניים למגורים, לתעסוקה, לתעשייה, חקלאות ברמה הארצית וכדומה. אז איך אנחנו מקשרים בין המושגים האלה, בין תכנון למורשת עירונית לצרכים של הפיתוח? כי גם תל אביב צריכה לתרום את תרומתה לכל הנושא של הצטופפות ושל הגדלת מלאי יחידות הדיור ומלאי השטחים הבנויים בתוכה. ומה היא בעצם יכולה או צריכה לעשות, או מה היא עושה דה פקטו בעשורים האחרונים כדי לייצר איזשהו איזון במדיניות התכנון הכלל עירונית בין המורשת שלה לבין צורכי הפיתוח העירוניים והכלל ארציים. אז המדיניות הזאת באה לידי ביטוי בסדרה ארוכה של כוונות תכנוניות ותוכניות מתאר ותוכניות מפורטות, ואולי הדרך הקלה ביותר להסתכל על המדיניות הזאת היא להסתכל על נספח הייצוב העירוני של תוכנית המתאר לתל אביב, תא' 5000 שאושרה בשנים האחרונות. אני אעשה לכם את החיים הקלים, כי המרקם העירוני, המרקם הבנוי לשימור, שמסומן כאן במין קווים אלכסוניים כתומים, למעשה מכיל את השטחים האלה. זאת אומרת, חלק לא מבוטל, משהו כמו שישית מהשטחים העירוניים, סומנו בתוכנית המתאר העירונית כמרקמים בנויים לשימור, מרקמים שנושאים ערכי מורשת, שיש משמעות לאותו אנסמבל, לאותה סינרגיה שמתקיימת בין המתווה העירוני לבין הבניינים שנמצאים בתוכו, וגם בין כל החלקים המוחשיים לחלקים הבלתי מוחשיים של המורשת הזאת. אנחנו נשים היום דגש בהרצאה על חלק מסוים מאותם מרקמים בנויים לשימור, ונסתכל על העיר הלבנה. העיר הלבנה היא אתר מורשת עולמית שנרשמה ברשימת המורשת של אונסקו, תכף אני אסביר במה מדובר, והזרקור שנציב הוא על שטח של סדר גודל של 3,400 דונם, שטח גדול באופן יחסי, שמתחיל פחות או יותר מרחוב ארלוזרו ונגמר בדרומית לשוק הכרמל, וכולל עוד חלקים גם מעבר לאבן גבירול ומעבר לרחוב יהודה הלוי. והעיר הלבנה הזאת של תל אביב, אתר מורשת עולמית, היא חלק מאיזשהו מערך לא רק עירוני, אלא מערך גלובלי יותר גדול שמעניק ערכים או מעניק איזושהי גושפנקה למרקמים שנושאים ערכים מיוחדים. אז בואו נראה רגע מי הוא אונסקו. אונסקו הוא ארגון החינוך, המדע והתרבות של האומות המיוחדות. זו סוכנות מקצועית של האום ששמה לעצמה
כמטרה לקדם שיתוף פעולה בינלאומי כדי להנחיל בעולם רגשות של כבוד כלפי ערכי הצדק, שלטון החוק, זכויות אדם והחירויות הבסיסיות שהוכרזו בהצהרת האום. וכדי לעשות את, את המשימות שלו, אונסקו למעשה יצר מגוון רחב מאוד של תוכניות. אחת התוכניות האלה היא אמנה להגנה על המורשת התרבותית והטבעית של העולם, אמנה שפורסמה או למעשה גובשה בשנת 1972, שהמטרה שלה היא למעשה לרכז את כל האתרים ברחבי העולם שיש להם חשיבות לכלל האנושות. החשיבות הזאת באה לידי ביטוי בערכים שהם ערכים כלל עולמיים, נקראים Outstanding Universal Values, זה ה-OUV של אותם אתרים, ועד היום במסגרת התוכנית הזאת הוכרזו כ-1,150 אתרים ב-160 מדינות פחות או יותר. מאז שהאמנה התחילה למעשה לפעול, נקרא לה ככה, ועד היום היא הפכה יותר ויותר להיות כלי משמעותי בכל מה שקשור לתכנון ערים ולמיתוג של מורשת ברמה הבינלאומית. מדינת ישראל אשררה את האמנה הזאת רק בשנת 1999, כלומר באיחור בגרשיים ניכר ביחס למדינות אחרות בעולם, אבל מאז 1999 היא הפכה להיות שחקן די משמעותי בתוך המרחב הזה, ועד היום הוכרזו בישראל 9 אתרים ברשימת המורשת העולמית, כלומר הם נרשמו ברשימות של אונסקו. הרישום הוא למעשה התחייבות של המדינה לשמור על ה-OUV, על אותם ערכי מורשת יוצאים מן הכלל, של האתרים שמוכרזים בתחום אותה מדינה. כלומר, אין השפעה על הריבונות של האתר, על האחריות שלו, אבל יש השפעה על כל מה שנוגע לשמירה על הערכים שלו. העיר הלבנה של תל אביב היא אחת מתוך אותם 9 אתרים בישראל. היא הוכרזה בשנת 2003, אחרי מאמצים מאוד משמעותיים שנערכו על ידי המדינה בסיוע ובדחיפה מאוד רציני של עיריית תל אביב, והיא הוכרזה תחת 2 ערכים ספציפיים. ה-OUV שלה למעשה באה לידי ביטוי ב2 ערכים שהם בקריטריונים של אונסקו, נקראים קריטריון 2 וקריטריון 4, ובואו נסתכל עליהם רגע. אז קריטריון 2, ואני מקריאה אותו, אומר סינתזה, הערך בעצם, ה-OUV, אחד הערכים, סינתזה בעלת חשיבות יוצאת מן הכלל של המגמות השונות של התנועה המודרנית באדריכלות ובתכנון ערים בראשיתה של המאה ה-20. השפעות אלה הותאמו לתנאי התרבות והאקלים של המקום והשתלבו עם מסורות מקומיות. למעשה, הייחוד של תל אביב בא לידי ביטוי בקצה של המשפט הזה, בסיפה שלו, ההתאמה לתנאי התרבות והאקלים, ואנחנו ננסה להבין תכף במה הדבר בא לידי ביטוי. הקריטריון השני הוא קריטריון מספר 4, שנוסח ככה, תל אביב, העיר הלבנה של תל אביב, היא דוגמה יוצאת מן הכלל לתכנון ערים חדש ולאדריכלות בראשית המאה ה-20, שהותאמו לדרישותיו של הקשר תרבותי וגיאוגרפי מיוחד. אז אנחנו רואים שיש לנו למעשה פה 2 היבטים מרכזיים. היבט אחד, שהוא ההיבט של התכנון האורבני, וההיבט השני, שהוא ההיבט של התכנון האדריכלי של המבנים, שלמעשה מרכיבים את אותה ריתמה אורבנית. כאן אנחנו רואים תצלום מבט על של העיר הלבנה של תל אביב, מאוד קל להתרשם לפחות ברמת הגוון, למה היא נקראת לבנה, למרות שכשמסתובבים ברחובות לפעמים קשה לאתר את כל המרכיבים עצמם, וברור לנו מאוד מהתמונה הזאת מהו הגריד, מה היחס בין השטחים הבנויים לפתוחים, ואיזה סוג של אדריכלות מכילה אותה רקמה, ובואו ננסה רגע לצלול קצת פנימה. ההכרזה של אתר מורשת עולמית במסגרת הרשימה של אונסקו למעשה מביאה איתה מחויבות להגנה לאורך זמן על אותו OUV. איך אפשר לעשות את זה? רק באמצעות תכנון מוטה שימור. ועיריית תל אביב יפו רואה בהכרזה הזאת הכרה חשובה ומאוד חיונית לעיר, ולכן היא התחייבה בפני אונסקו, בפני
המדינה לשמור על הערכים האוניברסליים עבור הדורות הבאים, וההתחייבות הזאת כוללת צעדים תכנוניים ברורים שהם תנאי במסמכים של ההכרזה. אחד מאלה הוא לייצר מסגרת סטטוטורית שתבטיח הגנה על התפיסה ההומוגנית של המרקם באזור של ההכרזה, ולשמור על השלמות של האתר בהיבטים של קנה מידה, של שפה אדריכלית, של האופי של הרחובות, של השטחים הפתוחים, של גינות הכיס, של המאפיינים האורבניים השונים. הבעיה של העירייה, או הבעיה בכלל בישראל, נובעת מהצירוף הזה של שלושת המרכיבים שדיברתי עליהם עד עכשיו, שיש לנו מרקם היסטורי, גידול מאוד משמעותי בקצב באוכלוסייה, גידול אקטואלי ועתידי, וערכים שצריך לשמור עליהם לאורך זמן. ולכן המסגרת שעיריית תל אביב למעשה השתמשה בה כדי לייצר תכנון מוטה שימור לאותם אזורים, נקראת תוכניות הרובעים. מדובר על 4 תוכניות, תוכניות במובן של טאבות, תכנון ערים, 4 תוכניות ש2 מהם כבר אושרו, ו2 או אחת שאחת נמצאת בתהליכים של הכנה. ואנחנו נדבר היום למעשה על 2 מהתוכניות האלה, על התוכניות של רבעים 3 ו-4. אני לא אגיד את המספרים שלהם, כי זה אולי קצת פחות רלוונטי, אבל רוב ה3 לצורך ההתמצאות הוא הרוב שמתחיל צפונית לבוגרשוב ומגיע למעשה עד לירקון מצפון, ממערב הגבולות שלו הם הים התיכון, וממזרח איבן וירול. רוב ה4 הוא השטח שנמצא ממש בגובל בו, מאיבן גבירול מזרחה עד שאול המלך, וכולל גם את השכונות היותר צפוניות ואפילו את בבל. מה עושות תוכניות הרובעים האלה? אז קודם כל זה שם כולל שניתן לסדרה של תוכניות, כאמור שהעירייה מקדמת. תוכניות אלה נועדו למעשה לחזק את מערך המגורים. באיזה דרך? בדרך של התחדשות של בניינים, והן בעצם נותנות איזושהי מסגרת בנייה מחייבת לשמירה על המאפיינים האורבניים והאדריכליים של הרקמה בתחומם. הן כוללות סל של זכויות בנייה בשני מסלולים, במסלול של הריסה ובנייה מחדש של בניינים, במסלול של תוספת בנייה על בניינים קיימים. ואתם מבינים שיש להם השפעה מאוד נרחבת על העיצוב של פני העיר באותו מרקם עירוני היסטורי, שיש לו ערכים לא רק ברמה המקומית, אלא גם ברמה הבינלאומית. לכן ההוראות של התוכניות האלה כוללות מאפיינים תכנוניים ואדריכליים ברוח של התוכנית ההיסטורית שעל פיה, המרקם הזה למעשה תוכנן במקור, ומתייחס לכל אותם ערכים תכנוניים. ואם נסתכל כאן רגע על על הטבלה הזאת, שהיא מתוך כלכליסט בתור שככה הציגה בפני הציבור את מה עושות התוכניות האלה, אז ברור לנו שיש פה טבלה, והטבלה מחולק, יש הפרדה מאוד ברורה בין השטחים שנמצאים בתחום אותו אזור הכרזה של העיר הלבנה, ואותם מגרשים שנמצאים מחוץ לתחום העיר הלבנה, ובאופן עקרוני יש גם הבדל בצפיפות או בזכויות הבנייה שניתנו כשבעיר הלבנה הן יותר מצומצמות. אוקיי, מה עושות התוכניות האלה? הן נותנות הרבה מאוד מרכיבים להגנה על הרקמה הבנויה בתוך התחומים שלהם. אז גם כאן, בכל השטח הזה, אוקיי? כי ראינו קודם שכל המרחב הזה הוא למעשה מרחב בנוי לשימור לפי תוכנית המתאר, אבל רק חלק ממנו, כפי שאני אראה עוד רגע, קשור, הוא חלק מהעיר הלבנה. אז התוכניות קובעות הוראות איך לשמור על אותם ערכים שקשורים במתווה האורבני, שאנחנו קוראים לו עיר גנים, מתווה שיש לו מרווחים בין הבניינים, גינון ונטיעות במרווח בין הבניינים השונים, נרות רציפות לאורך הרחוב. התוכניות דואגות לשמור על דופן רחוב אחידה, על קו בניין אחיד לרחוב, על גבעים יחסית אחידים של הבינוי. יש לנו קצת רע.
ולשמור על היחסים בין הבנוי, בין הפתוח לבנוי, היחסים בין נפחי הבנייה ובין המסות לבין המרכיבים העירוניים האחרים. רגע, נחכה שהאדמין יתעשה לנו פה שקט. אוקיי. באזור ההכרזה נקבע, מעבר להוראות בינוי ופיתוח קצת יותר מפורטות שנוגעות למרפסות, להדגשות אופקיות, לחומרי גמר, נקבע שבכל מה שקשור להיבטים של עיצוב אדריכלי, תידרש התאמה למרקם הבנוי בהתאם להנחיות של מהנדס העיר. וכאן אנחנו נכנסים בעצם לאותו מחקר ולקובץ ההנחיות שאני זכיתי, הייתה לי את הזכות להיות שותפה לו. זה למעשה המסמך האופרטיבי שיצא בעקבות המחקר, שאני תכף אציג אותו, והוא זמין לעיון, וזה חלק מהעקרונות שלו, שהוא יהיה זמין לעיון ושקוף מבחינה ציבורית. תהליך העבודה התחיל למעשה ב-2015, היו לו הרבה מאוד שותפים ממחלקות העירייה השונות שקשורות בתכנון ובעיצוב, והמתודולוגיה נסתמכה על מתודולוגיה שהיא מאוד מוכרת ברחבי העולם, נעשה בשימוש מאוד נרחב בהרבה מאוד מדינות מערביות, בצורה יוצאת דופן גם בארצות הברית, למה שנקרא תכנון בתוך מרחבים היסטוריים, או באנגלית historic districts. אז במסגרת הזאת עשינו סקירת ספרות מאוד מאוד נרחבת. אתם רואים כאן על המסך דוגמאות לדוגמה אחת של עיר בארצות הברית, סן אנטוניו, שפרסמה, והרבה מאוד ערים דרך אגב עשו את זה, פרסמו ממש חוברות של הנחיות מאוד מפורטות, וזה בעצם המודל שאנחנו התיישבנו עליו. כמובן שהיו הרבה מאוד ציורים שנעשו בשטח, ובדקנו הרבה מאוד בקשות להיתרים והדמיות שיווק כדי להבין מה הלך הרוח של העיצוב האדריכלי, ואני תכף אגע בנושאים. התהליך מ-2015 ועד 2016 היה תהליך של גיבוש ושל התייעצויות פנימיות וחיצוניות, גם עם אנשי מקצוע מהשוק הפרטי, ולאחר מכן ההנחיות שגובשו הובאו לאישור ועדת השימור המקומית, ואושרו אחר כך גם אצל הוועדה המקומית לתכנון ובנייה. בואו נדבר רגע על ההנחיות, על המטרות שלהם, ונראה לאן הן חותרות. אז ראשית, חשוב לנו רגע להסתכל על המרקם. וחשוב להגיד, ואנחנו רואים את זה כאן בטבלה הזו, סליחה, בעוגה, שהחלק הארי של הבניינים בעיר הלבנה תוכנן ונבנה ביוזמה פרטית, בתקופה יחסית קצרה. כ-4,000 בניינים נבנו בסדר גודל של 10 שנים במרחב הזה שאנחנו מדברים עליו. הבניינים האלה הוצבו באופן ספונטני, מבלי שהיו להם הנחיות אדריכליות מחייבות. הם הוצבו ככה על ידי אדריכלים מקומיים, שרבים מהם סיימו את הלימודים שלהם המקצועיים באירופה, והושפעו למעשה מהזרמים המגוונים של המודרניזם באדריכלות. העבודה שלהם במרחב המקומי התאפיינה בחיפוש אחרי פתרונות עיצוביים והתאמות שנדרשו לאקלים המקומי. ואיך הם עשו את זה, אנחנו תכף נראה. זאת אומרת, למעשה בתקופה הזאת, שהתחילה בשנות ה-30, ואולי אפילו קצת לפני, תל אביב הייתה מין סוג של מעבדה ליישום של עקרונות של האדריכלות המודרנית. אדריכלות רציונלית שיש לה מימדים הומניים, שהתכנון הפונקציונלי שלה נשען על הרמוניה גיאומטרית ועל פרופורציות מתמטיות, מין גישה אסתטית ששואפת להפשיט את הבניין מאלמנטים קישוטיים מיותרים, ולייצר איזשהו מערכת, לייצר מערכת יחסים מאוד הולמת עם האקלים המקומי. אנחנו מדברים על בינוי כאמור מאוד מאוד אינטנסיבי, ואנחנו רואים כאן ש-67% מהבניינים ברקמה הזאת למעשה נבנו בתקופה של עד 1960, מתחילת שנות ה-30 למעשה ועד 1960, 25% מהבניינים האלה הם בניינים שהוכרזו לשימור. הוכרזו לשימור הם בעצם כמו הסיירת של הבניינים, אלה שנבחרו, אלה שבפני עצמם משקפים ערכים אדריכליים ואסתטיים מיוחדים, ועליהם למעשה חלות תוכניות אחרות.
אז הבנייה התרחשה באופן הדרגתי במשך 3 עשורים, על בסיס רעיונות סדורים שמי שהשאיר אותם הוא למעשה מתכנן הערים הסקוטי פטרי גדס, שיצר את המתווה האורבני לתל אביב, שהתפתחה מבוגרשוב פחות או יותר צפונה, והקשר הזה שבין תוכנית שסורטטה על גבי יכולות לבין בניינים שמילאו את החללים האלה, את אותם מגרשים, בתקופה מאוד קצרה, יצר איכות בנייה והיקפים של בנייה שמאוד יוצאי דופן, יצרו בינוי חסר תקדים של אדריכלות מודרנית מקומית שלמעשה אין לו מקבילה בעולם. ולכן, בין היתר, תל אביב זכתה לאותה הכרה בינלאומית. הכללים של הבינוי שגדס טבע, יחד עם הצירוף של אותה מגמות סגנוניות שאפיינו את העשורים האלה, בעיקר את העשור השלישי של המאה ה-20, הגדירו איזשהו קוד גנטי של הרקמה הבנויה. והמיפוי שלה הוא אחד התנאים ההכרחיים שעמדו, שאנחנו נדרשנו לעשות אותם במסגרת העבודה, למרות שהרבה מאוד נכתב לדברים. אז מה המטרה של ההנחיות האלה? קודם כל, להבטיח התאמה של אותם בניינים חדשים או בניינים קיימים שיתחדשו, כלומר שיקבלו תוספות בנייה, למרקם הבנוי ולשפה האדריכלית. אז בואו נראה רגע מה המשמעות של המושג התאמה. וכדי להסביר אותו אני רוצה לתת פה להציג שני דימויים. שניהם בניינים שתכנן אדריכל יהודי בינלאומי שפעל, שהייתה לו, הפעילות האדריכלית שלו הייתה חוצת גבולות ומאוד מאוד משמעותית בהיסטוריה של האדריכלות, ומדובר על אריך מנדלסון, ומנדלסון תכנן בגרמניה עבור שוקן, את רשת חנויות שוקן, ואנחנו מסתכלים כאן על החנות שהיא אייקון אדריכלי בפני עצמו, חנות בשטוטגרט שנבנתה בערך בשנים האלה, בסדר גודל של סוף שנות ה-20, שנות ה-30, אנחנו רואים את הסגנון האדריכלי, שהוא משתייך לסגנון הבינלאומי, שאני אסביר אותו קצת יותר בהרחבה תכף, ואנחנו רואים בניין שהוא כולו עשוי פלדה וזכוכית, שמערך הפתחים שלו ומערך התכנון האורבני שלו מתייחס לסביבה ולמקום שבו הוא נמצא, וכמובן לשימוש הספציפי והייחודי שלו. מצד ימין אנחנו רואים בנייה, מבנה, שנבנה גם הוא עבור שוקן בירושלים, בדרך אחרת לגמרי. חומרים שונים, מפתחים שונים, מפנים שונים שמתייחסים לאקלים המקומי, ואנחנו רואים שאריך מנדלסון, זאת הייתה מהאמירות שהוא השאיר לנו בתור מורשת, שבתל אביב, בישראל אי אפשר לבנות כמו שבונים באירופה. צריך לבנות כאן, לא בישראל, בארץ ישראל, צריך לבנות כמו שמתאים למקום. הסגנון האדריכלי איננו משתנה, אבל הדרך שבה הוא מבטא את הסגנון הזה בתוך הבניינים היא שונה לחלוטין. אז אנחנו מדברים על התאמה, ובואו נראה מה זה המרקם הבנוי. המרקם הבנוי של תל אביב הוא למעשה, אולי בדימוי הכי קל שלו, אפשר להגדיר אותו בתור פסיפס של קוביות. יש לנו הרבה מאוד מגרשים שהם יחסית דומים בגודלם, שבהם נבנה בניין אחד, לא צמוד דופן לבניינים האחרים, אלא בניין במרכזו של המגרש, ואלה עקרונות התכנון שסר פטריק גדס השאיר יחד עם התוכנית שלו. עקרונות שנועדו להבטיח ערכים של רווחת דיור וקשר בלתי אמצעי עם הסביבה הטבעית, לצורכי עברור, נטיות, גינון וכל מה שקשור לאיכות החיים בתוך המרקם העירוני. אז העקרונות שגדס קבע למעשה כתובים כאן, אפשר להגיד אותם אולי בצורה מאוד פשוטה, תחת 5 עקרונות עיקריים, מגרשים שהגודל שלהם הוא סדר גודל של 350 עד 500 מטר רבוע, החזית שלהם כלפי הרחוב משתנה כמובן בהתאם לאזורים, אבל היא בין 12 ל-16 מטר, בניין בודד על כל מגרש, התכסית של הבנייה לא עולה על 50% מהשטח של המגרש, מה שמותיר לנו מרווחים יחסית נרחבים, ומרווח אחד נרחב יותר כלפי הרחוב,
שנועדו לגינון, לנטיות, וכמובן לעברור טבעי של הבניינים מכל ארבעת הכיוונים שלהם. ואלה למעשה, אם אנחנו מדמים את הערכים האלה, אנחנו נמצאים, המטרה שלנו היא קודם כל להתייחס אליהם בתור, אנחנו בעצם שליחים. הערכים הם אותם אלמנטים שאנחנו קיבלנו מדורות העבר ונעביר אל דורות ההווה. ואם נסתכל רגע גם כאן בתמונה הזאת על המבט, על הפרספקטיבה של רחוב בנוי, וכאן יש לנו דוגמה לרחוב ברוב השלוש, נדמה לי שזה אדם הכהן, תמונה משנות ה-50, אז קל לנו מאוד לראות שהבניינים הם שווי גובה, כלומר הייתה קפיאה גם לגבי גובה הבניינים, שהחזיתות הן חזיתות שיש דופן אחידה כלפי הרחוב, והממשק עם הרחוב הוא מאוד מאוד ברור, גדר נמוכה, הרבה מאוד גינון וירק וצומח שיוצא מהם. ושוב, אלה הערכים ואותם מרכיבים שאנחנו במרוץ השליחים שנכנסנו אליו נדרשים או מבקשים להעביר הלאה. הדבר האחרון שאנחנו צריכים להבין כדי לייצר הנחיות כאלה היא מהי השפה האדריכלית. והשפה האדריכלית של אותן, של אותם בניינים, של אותה רקמה שהוקמה בין שנות ה-50 ועד למעשה, בין שנות ה-30, סליחה, ועד עד שנות ה-50, יש לה כמה מאפיינים. ואנחנו חילקנו אותם וקראנו להם מאפיינים קבועים ומאפיינים משתנים. אז בואו נראה רגע מה החלוקה, מה המשמעות של החלוקה הזאת. אז המאפיינים הקבועים, ואם תסתכלו על ארבעת הדימויים שנמצאים בתחתית המסך, הם ארבעה בניינים חסרי משמעות ספציפית פר סה, אין להם איזשהו ערך מיוחד, הם נבחרו כדי לתת איזשהו מגוון ולהראות שיש שוני בין הבניינים והם בהחלט לא אחידים, אבל אפשר להגיד עליהם כמה דברים שקיימים בכולם, והם למעשה חוט השני שעובר ביניהם. אז אחד שהבניינים, הנפח של הבניינים הם כמו קופסה, הקופסה התל אביבית שמוקפת שוב סביב מארבעה כיוונים בירוק. אבל הקופסה הזאת היא לא קופסה נקייה. יש לה הרבה מאוד בליטות וגריות משטח הפנים של קירות החזית. הבליטות הן הרבה מאוד מרפסות, הבליטות הן גם קרקובים, כמו שאפשר לראות כאן בצילום האמצעי, אני מדגישה אותו עם האחבר. יש בליטות שנובעות מעוד כל מיני מרכיבים, מישורים, מצחיות, יש לנו גם הדגשות אופקיות מאוד ברורות, אבל הן לא רק חלונות או פתחים שאנחנו קוראים להם חלונות סרט, לפי חמשת העקרונות שטבע אדריכל השוויצרי לקורבוזיה, אלא ההדגשות האופקיות הן הרבה יותר מהפרופורציות של החלונות. הן נובעות מזה שיש לנו מין ופל של קומות שחוזרות על עצמם, של קומה טיפוסית, שכל הקומות הן בגובה זהה, וכמובן של הפתחים שהם בפרופורציה אופקית, שהם למעשה מדגישים את המרכיבים האלה. מעבר לזה יש לנו גם את צורת הפתחים. כל הפתחים הם תמיד אורתוגונליים, הם בלי קשתות, הם לא משחקים משחקים מורכבים יותר בצורות אדריכליות, הם תמיד מלבניים או מרובעים ונשארים שם. דבר נוסף שמאחד את כל הבניינים הוא הגג השטוח. לא רק גג שטוח, אלא גם מעקה בנוי. ואם נסתכל על כל הבניינים, אנחנו רואים שיש להם מין מצחייה כזאת, כמו מצח שממשיך הלאה, נותן להם מין סיומת אדריכלית מאוד מאוד ברורה. האלמנט הבודלט ביותר אולי של הקופסה הזאת, הוא המעטפת החיצונית שלה שהיא מחופת טיח. אין חומרים אחרים, לא היו חומרים אחרים באותה התקופה, מעט מאוד אזורים בבניינים לעתים חופו בעריכים, אבל אף פעם לא על כל הבניין, תמיד כדי להדגיש איזושהי כניסה או פונקציה מאוד מסוימת, והטיח הזה הוא במערכת גוונים מונוכרומטית בהירה. זה אומר שזה נע מלבן בוהק לגוונים שונים של חול על גווניו. אז אלה המאפיינים הקבועים, הם תמיד נמצאים. אבל לצד המאפיינים הקבועים יש גם הרבה מאוד מאפיינים שאינם קבועים וקראנו להם מאפיינים משתנים. והמאפיינים המשתנים הם מאפיינים שבהם חלו שינויים שהם תוצר של תמורות תכנוניות, פוליטיות או כלכליות,
מחסור, יכול להיות מחסור בחומרי בנייה, או תפיסות תכנוניות ממש של אידיאולוגיות, של איך צריך לבנות עיר, והם, המאפיינים המשתנים הם אלה שלמעשה משקפים את האבולוציה של השפה האדריכלית. ואם אנחנו מכירים אותם, אנחנו יכולים לשייך מבנה מסוים לתקופה מסוימת. אז בואו נסתכל קודם כל על המאפיינים, על מה המאפיינים המשתנים, למה הם מתייחסים. הם מתייחסים למפגש של הבניין עם הקרקע, לעיצוב של המסה ושל חומרי הגמר, ולתצורות של המרפסות. אז למעשה, התקופה הראשונה שבה יש לנו איזושהי אחידות במאפיינים, היא התקופה שמתחילת שנות ה-30 ועד 1938, בואנו 1939, קראנו לסגנון הזה, סגנון הבינלאומי המוקדם. במה הוא בא לידי ביטוי? מבחינת המפגש של הבניין עם הקרקע, אנחנו מדברים על קומת קרקע מלאה. הבניין מגיע עד לקרקע, הוא צומח למעשה מהאדמה. מבחינת העיצוב של המסה וחומרי הגמר, אז יש לנו הרבה מאוד שימוש בצורות יותר דינמיות, במרפסות מתעגלות, באלמנטים שחוצים או פורצים את המסגרת הזאת של הקופסה. זה יכול להיות מרפסות שמגיעות עד הקצה, אולי אפילו עוטפות אותו, חלונות אופקיים ששואפים כלפי מעלה, איזושהי מעטפת שהיא מאוד מאוד מתוחה. אנחנו מסתכלים גם על חומרי הגמר ורואים שמעל 50% משטח הפנים של החזית שפונה לרחוב הוא בטיח, מטוייח. מבחינת התצורה של המרפסות, הסגנון הבינלאומי המוקדם מתאפיין למעשה בשתי צורות של מרפסות. מרפסת זיזית, שהיא מרפסת שבולטת כלפי חוץ, מדופן הבניין כלפי חוץ, ומרפסת שקועה, שאני תכף אתן כמה דוגמאות עליה. האורך המצטבר של המרפסות הוא אף פעם לא עוטף את כל הבניין, אלא עד שני שליש מהרוחב המצטבר של החזית. בשנת 39 מתחילה מגמה אחרת. המגמה האחרת הזאת כמובן יש לה את הסיבות שלה, וכאן אנחנו רואים שינוי משמעותי. החל מ-1939, הבניינים עולים וצומחים כבר לא מהקרקע, אלא על קומת עמודים, ואם לא, הם לא צומחים, קומת העמודים היא לא קומה מלאה, אלא היא איזושהי רצועת עמודים שנמצאת בחזית הבניין שפונה לרחוב, ומאפשרת הרבה פעמים כניסה של אוויר וניתוק של הבניין מהקרקע גם כלפי פנים המגרש. ברמה של המראה, של עיצוב המסה, אז אנחנו מדברים על איזושהי הסתגרות. המאפיינים של המראה הדינמי הופכים להיות הרבה יותר מצומצמים, והמסה היא במראה הרבה יותר סטטי, היא מוכלת בתוך אותה קובייה, בתוך אותו מסך של חזית אדריכלית. השטח של הפתחים גדל בצורה הדרגתית, ולכן השטח של הטיח בחזית הולך ויורד לקצת פחות מ-50% משטח החזית. ובתקופה הזאת, מעבר לעלייה על עמודים, הגדלת הפתחים וההסתגרות הזאת בתוך הקופסה, יש לנו גם איזושהי טיפולוגיה חדשה של מרפסות, אנחנו קוראים לה מרפסת שקועה חלקית, בחלקה היא בולטת מחוץ לגבולות הדופן הבנויה של חזית כלפי הרחוב, ובחלקה שקועה כלפי פנים הרחוב. הסגנון הבינלאומי המאוחר, שהוא למעשה הסגנון, למעשה המאפיינים המשתנים שלו הם אלה, יש לו עוד כמה היבטים שלמעשה מצאנו אותם והיו מאוד מעניינים. אחד מהם הוא שהבניינים האלה הם למעשה סוג של תצריף, נקרא להם, של רצועות טיפוסיות אנכיות של בניין. ומצאנו ארבע רצועות טיפוסיות כאלה, נקרא לרצועה אחת מרפסת בפינה, חלון צרפתי שהוא חלון שיש לו מימדים קצת יותר אנכיים, חלון, רצועה של חלונות, ורצועה של מרפסות כלפי החזית. וכמובן שהרוחב של הרצועה משתנה ממגרשים למגרשים, בין מספר הדירות שיש בכל קומה וכדומה, הרצועות האלה תמיד נמצאות על עמודים, והמרפסות הן מרפסות שקועות חלקית. מה מצאנו? שאם ניקח את ארבעת הרצועות האלה, למעשה כמעט כל הבניינים שנבנו, נגיד החל משנות ה-40 ועד קום המדינה ואולי גם אחר כך,
כמעט כל הבניינים משחקים עם ארבעת הרצועות האלה, ולכן הם דומים מאוד אחד לשני, למרות שהם גם שונים אחד מהשני. לא רק זה, גם קל מאוד להבין, פחות או יותר, כמה דירות יש בקומה, או בעצם לנתח את המבנה האדריכלי של הדירות בקומה. אז אנחנו יכולים להבין שאלה הסלונים של הדירות, ואלה כבר החדרים, וכאן יש לנו מרפסת שהיא אולי קשורה לחדר, אז יש לנו פה איזושהי הבנה דרך החזית האדריכלית של הבניין, איזושהי שקיפות שהחזית האדריכלית מאפשרת לנו. מה שמוביל אותנו עוד להסתכלות אחרונה על אחד המרכיבים אולי הכי משמעותיים שיש לבניינים בתל אביב ובישראל בכלל, וזאת המרפסת. המרפסת שהיום בימי משבר הקורונה תופסת שוב את המקום שלה בחיי היום-יום העירוניים. תמיד אמרנו שהמרפסת היא חלל סמי-פנימי, סמי-חיצוני, מקום שמגשר בין החוץ לפנים. לאורך השנים הרבה מאוד מהמרפסות האלה נסגרו כדי לייצר עוד חדרים ועוד שטחי בנייה, אבל המרפסת היא אלמנט אדריכלי שלמעשה נותן לנו את הדרך באופן מאוד מאוד בולט להבין את המשמעות של הבניין. אז אמרתי שיש לנו שלושה סוגים של מרפסות. מרפסת זיזית, אלה אותה מרפסות שבולטות כלפי חוץ. מרפסת שקועה חלקית, שרואים אותה טוב בתצלומים האלה. חלקה שקועה וחלקה בולטת. ומרפסות שקועות שהן כולן למעשה מוכלות לכאורה בתוך איזשהו בנפח של החזית, כיוון שיש להם מפתח יחסית צר בין המעקה לבין איזשהו סינר עליון. Alright. מה שמוביל אותנו למעשה, אחרי שהבנו את כל המרכיבים האלה, יכולנו להתחיל לגשת למלאכה של לתת הנחיות לעיצוב של בניינים חדשים בתוך אותה רקמה היסטורית שהוכרזה לשימור. והמרכיבים האלה, שהם בעיקר אותם מרכיבים שציינתי קודם כסממנים הקבועים של הסגנון או של המרחב, הם הקופסה, האופקיות, העיצוב האדריכלי, החומריות והגוון. והרעיון היה לאפשר המשכיות רציונלית של אותו עיצוב אדריכלי, גם בבניינים חדשים שיחליפו בניינים קיימים ברקמה, תוך כדי ההתחדשות והציפוף של המרחבים האלה. מה שמצאנו, ההמשכות הרציונלית הזאת היא בעצם התשתית לאותה התאמה אדריכלית שמהנדס העיר נדרש לספק באמצעות ההנחיות. ושוב נסתכל על איזושהי השוואה, זה בניין בכיכר צינה דיזינגוף, תמונה אומנם משנות ה-90, אבל אנחנו רואים בצורה בולטת את כל המאפיינים של הסגנון הבינלאומי שהזכרתי קודם, בין אם הם המאפיינים קבועים לבין המאפיינים המשתנים. אנחנו רואים את הדינמיות, את הסינר, את המעקה, את המרפסות, את הפתחים, את האופקיות המאוד ברורה. ולצד זה אנחנו רואים בניין חדש, שנבנה לדעתי ממש בתקופה הזאת, יכול להיות שהוא כבר בשלבי סיום. זה הבניין הזה, כאן בצד, או אחת מהפינות האחרות של הכיכר, כלומר הוא סמוך מאוד לכיכר צינה דיזינגוף, שהיא לב ליבה של העיר הלבנה, ואולי המרחב שמשקף בצורה הכי בולטת את המאפיינים שלה. ואנחנו רואים בניין מאוד יפה מבחינה אדריכלית, זאת אומרת, הביקורת לכאורה איננה ביקורת על העיצוב האדריכלי, כי הוא באמת בניין מאוד מאוד מיוחד, אבל נשאלת השאלה, האם הוא מתאים למרקם? וכשאני מדברת על התאמם למרקם, אני לא מדברת רק על אותם מאפיינים, כי הרי ברור לנו שהמאפיינים האלה, או אני מקווה שזה ברור אם הסברתי את זה כמו שצריך, המאפיינים האלה נועדו להתאים את הסגנון למקום. ההתאמה למקום היא התאמה בעיקר אקלימית. עכשיו תסתכלו על החזית הזאת, ותבינו שהיא יכולה לפנות לכל מפנה, אבל יכול להיות גם שהיא תפנה לדרום. השמש הדרומית היא שמש קטלנית, אין לנו פה כמעט אמצעי הצללה, יש פה איזושהי בעיה פונקציונלית שבשנות ה-30
מצאו דרכים להתגבר עליה, והיום אנחנו נמצאים כמעט בפני שוקת שבורה, כי התכנון האדריכלי היום כמעט ולא לוקח בחשבון את ההיבטים האלה. מסתומרים, יהיה מזגן, ישימו וילונות, ואנחנו רואים את התוצאה. איך הגענו? השלב הבא בכתיבה של ההנחיות האלה נגע להסתכל בכלל על מה הם מגמות העיצוב הנוכחיות. ובשביל זה עברנו על עשרות אם לא מאות של בקשות ושל הדמיות של בניינים חדשים ותוספות לבניינים קיימים, וניסינו להבין בעצם מה השוני או מה המרכיבים החדשים שהאדריכלות של ימינו מציבה אל מול האדריכלות ההיסטורית. והכוונה בהנחיות היא למעשה לאפשר את אותה המשכיות רציונלית, ולמנוע מצב שבניינים חדשים, שהם למעשה מתיישבים בתוך הרקמה, והם חלק מהדופן הבנויה של העיר, אבל אף אחד מהם לא צריך לבלוט בצורה יוצאת דופן, התבסיות הזאת מקומה לא כאן, ולכן בניינים שאינם מחזיקים איזשהו מתווה של קופסה, שהאופקיות שלהם או האנכיות שלהם היא גוברת על היבטים אופקיים, שהחומריות שלהם אינה תואמת את הרקמה, או שהגוון של הבניינים הוא שונה, אלה מרכיבים שלא יאפשרו המשכיות רציונלית. ואם נציב בניינים כאלה, כאילו כאן ניסינו ליצור איזשהו רחוב עתידי של חלק מהבניינים מתחלפים וחלק נשארים, מה אנחנו מקבלים? אנחנו למעשה מקבלים את ההתפוררות של אותה רקמה היסטורית, של המאפיינים שלה, ובמקום שיהיה לנו מרוץ שליחים, אנחנו מאבדים כיוון. אז המצבים האלה הם מצבים שלמעשה לא, הם לא רצויים בתוך רקמה היסטורית שהוכרזה, שיש לה ערכים ערכי מורשת. אז אנחנו רואים גם ברמה של הקופסה, שאין לה דפנות, והיא בעצם הופכת להיות, היא כבר לא קופסה, היא למעשה איזשהו סוג של, איך לומר, רצפות אופקיות בודדות שאין ביניהם חיבור, או איזה שהם אלמנטים נפחיים שהם חסרי סדר, או אולי גם בגוון, שום ביקורת אדריכלית על הבניינים, השאלה היא שאלת ההתאמה. ולכן האלמנטים האלה, אופה. וגם ראינו עוד מגמה שהייתה מאוד מאוד בולטת, היא בניינים שקראנו להם הבניינים הסקנדינביים, כיוון שחיפויי העץ הפכו להיות מאוד אופנתיים, אבל עץ במרחב שלנו הוא בעצם פחות או יותר חומר, החומר הכי לא זמין שלא היה זמין פה אף פעם, השמש כל כך חזקה שהיא שורפת את כל המרכיבים האלה, גם אם הם עשויים בטכנולוגיות מאוד מתקדמות והם בעצם לא עץ, והוא לא קשור לאותה מערכת של מרכיבים אדריכליים שמאפיינים את הרקמה. אז איך, מה כן צריך לבקש? אז עיקרי ההנחיות שיצרנו למעשה מתבססות על שלושה מרכיבים עיקריים. האחד שצריכה להיות התאמה למאפיינים של הסגנון האדריכלי, וההתאמה הזאת תהיה ביחס למאפיינים הקבועים של הסגנון הבינלאומי, כלומר, גם הסגנון הבינלאומי המוקדם וגם המאוחר. נאמנות לטיח, כשהטיח בתל אביב הוא כמו האבן בירושלים, זה חומר הגמר של הבניינים, זה מה שמייצר את הקופסה, וכמובן בתוך ההנחיות האלה נתנו עקרונות שהם עקרונות שחייבים ליישם אותם, ועקרונות שהם רשות שיכולות לתת איזשהו כיוון לעיצוב אדריכלי שהוא תואם. אז בעצם אני אתן פה, אני אעבור פה רגע על כמה מההנחיות הבולטות. כשבאים לעצב בניין חדש בתוך הרקמה ההיסטורית הזאת של העיר הלבנה של תל אביב, היחס בין החלקים הפתוחים, כלומר חלונות ומרפסות, לבין החלקים הסגורים של החזית האדריכלית, לפחות שליש מהם צריך להיות בנוי בגמר טיח בהיר. השליש הזה נותן לנו את התחושה הבסיסית הזאת של הקופסה, שהיא מאוד מאוד משמעותית.
אבל הקופסה, לפי מה שראינו, היא קופסה, לפעמים הפכה להיות כבר קופסה שקופה, והקופסה השקופה לא משקפת את האיכויות של הרקמה, ולכן השקיפות שלה או הפריצה שלה תהיה רק בדופן אחת. עוד אלמנט שהוא מאוד מאוד משמעותי הוא הקומה הטיפוסית, ולכן ההנחיות מחייבות קומות טיפוסיות, כשהמרפסות הן חופפות ונמצאות אחת מעל השנייה, מעקות בנויים או מעקות קלים, אבל לא מעקות מזכוכית. אלמנט נוסף הוא הגיאומטריה האורתוגונלית והדגשות האופקיות במסה ובפתחים, מעקה גג בנוי ולא מעקה מזכוכית או מעקה מברזל קל, כדי לאפשר את אותה סיומת מאוד מאוד ברורה של הבניין, של הקופסה, ואפשרנו כמובן שבלוב של חומרי גמר וחיפויים כחלק מהמגמות האדריכליות העדכניות, אבל בצורה יותר מצומצמת, בצורה שהיא פחות משתלטת למעשה על החזות ועל הגוון של הבניין. וכאן אנחנו רואים שני בניינים, לדוגמה, והם לא בחרתי אותם כי הם בניינים טובים במיוחד, הם פשוט עומדים בהנחיות האלה שגיבשנו, ואנחנו, אם נסתכל על הרחוב הדמיוני הזה שיצרנו קודם, אז אנחנו רואים שיש איזושהי המשכיות רציונלית בתכנון האדריכלי. אנחנו לא צריכים הרבה, צריכים טיח וגוון בהיר, צריכים את אותו ופל, את אותה חזרתיות של קומות אחת מעל השנייה, מרפסות חופפות ופתחים אופקיים או איזושהי מערכת אופקית מאוד מאוד ברורה, וחשיבות מאוד מאוד משמעותית למעקה הגג הבנוי. את אותו מהלך עשינו גם על בחינת עיצוב של תוספות בנייה לבניינים קיימים, אופציה של תוכנית הרובעים למעשה מאפשרת. גם כאן בחנו הרבה מאוד אתרי בנייה והדמיות שיווקיות של בניינים שהבקשות שלהם הוגשו באותה התקופה, ומצאנו כמה דברים מאוד מאוד מעניינים, אולי אפילו טיפה מטרידים. אחד מהם היה מה שקראנו לו בניינים בתחפושת. ומה שאתם רואים כאן על המסך הוא למעשה אותו בניין. הבניין ההיסטורי מצד ימין, עם המרכיבים האדריכליים שלו, שהם תואמי תקופה, בניין שיש כמותו בדגם הזה, עם המרפסות הקצת מתעגלות, יש כמותו עוד כמה וכמה, אז הוא לא בניין לשימור, והוא יכול לצורך העניין להתחלף ולממש זכויות בנייה נרחבות יותר, אבל למה תוך כדי תוספת של קומה וחצי, הוא צריך לשנות לחלוטין את פניו? כי הוא עדיין חלק מהרקמה, הוא נשאר, הוא לא מתחלף. והתוצאה הזאת, שהוא באופן לא ברור, היא גם תוצאה קצת תבסית נקרא, שמנסה מאוד להתבלט בצורה בגג העליון ובאלמנטים אחרים, והדבר הזה התקבל בתור דבר שהוא שגוי לרקמה, ולכן גם בכל מה שקשור לתוספות, לעיצוב של תוספות לבניינים קיימים, ההמשכיות הרציונלית היא נדרשת, זה כולל יחס למרפסות, הנפחים הבנויים שהתווספו לבניינים, ושמירה על החזות האדריכלית של הבניין המקורי, וכאן אנחנו רואים את הדוגמאות של אותן הדמיות שלמעשה עומדות בעיקרי ההנחיות האלה, והמשמעות היא לשמור על המרכיבים האדריכליים המשמעותיים בחזית לרחוב, זה אומר המרפסות, הפתחים, הקרקובים, הבליטות, אם יש איזה שהן משרביות, צווחות שנמצאות בה, העובדה שהקומות של התוספת ייבנו במישור רציף עם הקומות, ולמעשה ייצרו איזשהו נפח בנייני שהוא מאוד מאוד ברור ולא מנותק, עם הדגשות אדריכליות שיתאפשרו בקומות העליונות, כדי להבדיל בין קומת התוספת או קומות התוספת לקומות של הבניין ההיסטורי, חומרי הגמר, אותם חומרי גמר, טיח, בהיר, בהמשך לבניין ההיסטורי, וכמובן שבמסגרת העבודות ניתן, צריך, חובה לחזק את הבניין כנגד רעידות אדמה, אבל מבלי שהאלמנטים של החיזוק האלה יפלטו כלפי החזית וייצרו איזה שהם
גרידים או איזשהו כלוב של עמודים וקורות מסביבו. וכאן למעשה אני מגיעה לסוף. התמונה למעלה היא באה להגיד שאנחנו בתוך עמנו אנחנו חיים. וברור, היה ברור לי כמי שערכה את המחקר ואת ההנחיות, שבמידה מסוימת אנחנו מסתכלים על הדברים, אותו לבן הלבן הוא גם אוטופי, אבל גם לא. והמימוש או היכולת שלנו להגיע למרקם בנוי, מחודש, מצפוף יותר, שהוא נושא את הערכים, היא תלויה בסוף לא רק באדריכלים, היא תלויה בכל אחד מאיתנו. בהבנה שלנו שהמרחב הציבורי, שהחזית של הבניין היא חלק מהמרחב הציבורי, והיא משפיעה על הערכים שלו, ואנחנו אחראים לשמור עליו, ואם הגענו אלינו, לאנשים, אז זה לא, העיר היא לא רק העיר הבנויה, היא לא רק המרחבים הפתוחים או המרחבים הבנויים, היא האנשים שבתוכה. ואנחנו נמצאים כאן כדי להעביר את הערכים האלה הלאה, וכדי ליהנות מהם בעצמנו, ואין דבר, זה מביא אותי להמלצת קריאה הזאת שאני למעשה רוצה להמליץ עליה, מי שמתעניין בתקופה, בתרבות, בהיסטוריה של העיר תל אביב, אבל העיר תל אביב היא מיקרוקוסמוס שיש לו הרבה מאוד דומים במדינה וגם מחוץ לה, אז אני מאוד מאוד ממליצה לקרוא את שני הספרים האלה, של שתי חוקרות מאוד מוכשרות, שעשו שתיהן עבודת דוקטורט בנושא הזה, ופרסמו אותה בתור ספר. הספרים זורמים מאוד קלים לקריאה ונותנים תמונה מאוד רחבה, לא רק על העיר, אלא גם על כל מה שמניע את העיר, שאלה האנשים. הספר הראשון הוא של ענת אלמן, נקרא אור וים הקיפוע, והוא מדבר על התרבות התל אביבית בתקופת המנדט, נותן היבטים שונים של התרבות הזאת, והספר השני הוא של אופרה טנה, נקרא הבתים הלבנים ממלאו, חיים יומיומיים בדירות תל אביב בתקופת המנדט. אז אני סיימתי, אני רוצה שוב להודות לבית ליבלינג, לשרון ולצוות השימור, גם על הזכות שהייתה לי כאמור לעבוד על על המחקר הזה ולהוביל אותו, ועל הזכות שהייתה לי להשמיע לכם את הדברים היום. יופי, קרן, תודה רבה. הייתה הרצאה ממש מרתקת, ועוד לא סיימת איתנו כל כך מהר, יש מלא שאלות. אוי לא, אוקיי. אז בואי נתחיל מהשאלות היותר בסיסיות. למה קוראים לסגנון הבאהאוס הסגנון הבינלאומי? או, רגע, שנייה, יש לי פה איזה עניין טכני. אוקיי, אז זו שאלה מצוינת, ו... התשובה שלה היא מורכבת. אחת המקור של קודם כל באו זה שם של בית ספר, אוקיי? בית ספר בגרמניה, שגם לא התקיים בצורה אחידה לאורך השנים, הוא עבר מקומות ועבר תהליכים שונים גם בהתבגרות המקצועית שלו, נקרא לו, ביחס שלו לעיצוב. והוא שם של בית ספר. הסגנון הבינלאומי הוא שם של סגנון אדריכלי שהוגדר ב-1932 על ידי שני אדריכלים, היצ'קוק וג'ונסון, במסגרת תערוכה שהם עצרו למומה ב-1932. החיבור בין שני הדברים הוא נכון והוא שגוי, כי הסגנון הבינלאומי הושפע גם מהרעיונות שהתפתחו בבית ספר הבאהאוס, ובתל אביב גם פעלו אדריכלים שהתחנכו בבאהאוס. אבל החיבור ביניהם הוא בעיקר חיבור נקרא לו שיווקי. כי ב-1994, כשהתחילו לייצר את כל את הסקר הראשוני של המבנים בסגנון הבינלאומי בתל אביב, החיבור הזה נעשה, אני חושבת שאפשר להגיד אולי אפילו לצורכי תקשורת, והוא נטבע אחד בשני. אז זה לא נכון להגיד הסגנון הבינלאומי, הסגנון הבאהאוס, כמו שאנחנו לא אומרים
הסגנון של הטכניון, הסגנון האדריכלי הוא הסגנון הבינלאומי. תודה רבה. נכון, אני גם תמיד חשבתי כמוך, למרות שהיום אני חייבת לציין שאני כן לפעמים אומרת ברוס, כי פשוט הסגנון הבינלאומי, לאנשים שהם לא מהתחום אולי, פשוט לא אומר להם שום דבר, אז... זאת בדיוק הסיבה שזה נשאר ושזה לא זז. כן, והשאלה היא היום גם כבר אם מותר לקרוא לבניינים שהם לא נבנו על ידי אדריכלי באוס, גם כבר בנייני באוס, אני רואה שזה קורה בעולם, לא רק אצלנו, אז נראה לי שאפשר לאמץ במרכאות כפולות בגרשיים כאלה, בוא נגיד ככה. בכל אופן, יש כאן עוד שאלה, למה שנה 39 נבחרה כנקודת מפנה בין הסגנון הבינלאומי המוקדם לבין הסגנון הבינלאומי המאוחר? וואו, שאלה מעולה, וזה לקח לנו הרבה מאוד זמן גם לשים את האצבע. זה לא שעד 1939 לא נבנו בניינים על עמודים, מי שמעורה ומכיר את ההיסטוריה יודע שנבנו פה ושם, נבנו בניינים על עמודים בתל אביב גם קודם. ככל הנראה, ומי שעוסקת בפתרון לשאלה הזאת, היא חברתי, הקולגה האדריכלית ענת גולדמן, שנמצאת בסיום, על ממש ערב סיום עבודת הדוקטורט שלה. אחת השאלות שהיא התעסקה בהן זה, מתי בעצם כל הבנייה של בנייני מגורים בתל אביב הפכה להיות על עמודים? התשובה היא 1939, אבל לא היה ברור למה. אני לא אעשה ספוילר, כי זה חלק מהמחקר שלה, יש סיבות שהן סיבות סטטוטוריות, אבל הן מאוד נסתרות, כלומר, הן לא חלק מאיזושהי תוכנית בניין עיר או משהו שפורסם בצורה מפורשת. אוקיי. שאלה נוספת לקרן מיונתן גאט. אחד מסימני ההיכר של הסגנון הבינלאומי, וגם של הסגנונות שקדמו לו, וחדרי המדרגות המונומנטליים, לרוב מלווים בחלונות תרמומטר. עם הכניסה של תקנים מחמירים של כיבוי אש וטכנולוגיות מעליות, כבר אין ליזמים תמריץ אמיתי לאמץ את חדר המדרגות, שיש לו גם תפקיד חשוב באורח החיים הפעיל של התושבים. איך אפשר לדעתך לעודד את היזמים לוותר על מטראז' לדירות ולהקדיש אותו לחדר המדרגות? לא בטוחה שהבנתי את השאלה. החלון תרמומטר מופיע בדרך כלל כשגרם המדרגות נמצא בחזית של הבניין שפונה לרחוב. עכשיו, זה תלוי, זה לא, זאת לא שאלה של האם אני אעשה את זה או לא אעשה את זה, זאת יותר שאלה של הצורה של המגרש. כי רק במגרשים שיש להם חזיתות רחבות, אפשר לחשוב לסדר את התוכנית האדריכלית באופן כזה שגרם המדרגות או שהכניסה לבניין היא מהחזית קדימה ולא מהצד. אני חושבת שלמעלה מ-60% מהבניינים בתל אביב, מהסיבה הזאת הכניסה אליהם היא מהצד, אוקיי? במגרשים יותר גדולים, נגיד ברובע 4, באמת הכניסה היא חזיתית. המיקום של גרם המדרגות הוא שילוב של הרבה מאוד שיקולים תכנוניים. אם נוח ונכון לשים אותו מקדימה, מן הסתם יהיה לו ביטוי אדריכלי בולט כמו חלון אנכי. אבל זה לא נובע משם. בסדר גמור, תשובה מצוינת. אני חושבת שאולי גם זה מוביל אותנו לשאלה הבאה. איך משלבים את ההנחיות יחד עם ההגבלות המודרניות, כמו הממד למשל? איך משלבים? קודם כל הממדים לצורך העניין, כל עוד יש עמידה בהנחיות העקרוניות, כלומר, תהיה חלונות, לכאורה אין שום בעיה לשים ממד גם בחזית לרחוב. ההשתלבות האדריכלית של הממד היא מוגבלת רק ברמת הגודל של החלון, כי מבחינת הטיח והחזית הקופסתית הוא יכול להשתלב בצורה ברורה.
נכון שהחלון שלו יותר קטן אולי ממפתחים אחרים בחזית, ואז זה עניין של, של עיצוב אדריכלי. בעיקרון משתדלים לא לעשות ממ"דים בחזית אם אפשר, זה לא תמיד מתאפשר. עוד שאלה מנועה לנסברגר. האם תוכנית הרביעים מתייחסת לנושא של סגירת מרפסות, ביותר כמובן, כחלק מהרצון לשמר את החזית האחידה? בהחלט. זאת אחת מהשקופיות שאני בחרתי לוותר עליהן. לא כי לא, אין התייחסות. התוכנית מאפשרת לסגור מרפסות. היא לא מאפשרת את זה כי היא חושבת שנכון לסגור מרפסות, היא מאפשרת כי היא הייתה מחושקת בגלל תוכניות היסטוריות קודמות שיאפשרו את זה, ולא יכלה למעשה לבטל זכויות לכאורה שהן זכויות שהוקנו בתוכניות קודמות. ולכן במסגרת ההנחיות אנחנו בחנו איך אפשר, במקרים שבהם ניתן לסגור מרפסות, איך אפשר לעשות את זה תוך כדי פגיעה מינימלית בחזות האדריכלית ובאלמנטים הבולטים האלה של המרפסות, ויש בתוך החוברת התייחסות לסוגים של מרפסות ואיך לסגור אותם באופן שהוא פחות פוגעני. אני חושבת שגם המגמה היום היא מגמה של פתיחת מרפסת. יש הבנה שהמרפסת, אני חושבת שעכשיו אחרי המשבר שאנחנו כולנו עוברים, ההבנה תהיה עוד יותר חזקה. מרפסות הם נכס בפני עצמו, הם לא עוד שטח בנוי. והיכולת לעשות בהם שימושים אחרים בתוך הדירה היא כל כך משמעותית, שאני מאוד מקווה שאנחנו נגיע למצב שפחות בניינים מבקשים לסגור מרפסות, כי השטח הזה הוא באמת שטח שהשימוש האופטימלי שלו הוא כשהוא פתוח. נכון, אני גם מחזירה אותנו לשקופית שהראית באמת שבסיטואציות שיש המון חזית שהיא זכוכית, אז בעצם גם הקובוס הלבן הזה לא משתמר, כלומר היחס הפרופורציונלי בין הטיח לחלון, וגם באמת מבחינת הגנה צריך הצללות וכאלה, וזה שוב פעם בא על חשבון אולי הקובייה הזאת שאנחנו מנסים לעודד על ידי ההנחיות האלה. שאלה אחרת, האם התוכנית מתייחסת גם למבנים באדריכלות בינלאומית בשימושים אחרים מלבד מגורים, כמו תעשייה, מלאכה, חינוך וכדומה? לא, תוכנית הרובעים מתייחסת רק לבנייני מגורים. Okay. אזורים אחרים יש בהם גם שימושים אחרים, הם לא נמצאים בכל מקרה ברובעים של מרכז העיר, מתייחסות להיבטים של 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 המרקם ההיסטורי הבנוי בהתאם להגדרות שלו, אבל במרכז העיר מה שיכול להיבנות שהוא לא בשימוש למגורים, הנחיות הייצוב הן הנחיות שונות. Okay, שאלה אחרונה, במיוחד כי אנחנו עכשיו בהסגר כזה של קורונה ומנסים לדמיין איך מקומות אחרים בעולם נראים. הטביון הזה, התל אביבי, הוא מאוד מאוד חשוב כמובן, ואנחנו רוצים מאוד לשמור על ה-DNA המקומי, ותמיד החשש הוא שיום אחד נצא מהמטוס ופתאום נפגוש עיר שנראית בדיוק אותו דבר כמו המקום שממנו הגענו. ולכן באמת הטביון המקומי הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אבל הסקר שלך עסק בעיקר באספקט הפיזי, כן, של הבניינים האלה, של ה-DNA העירוני אולי, מבחינה סטרוקטורלית יותר. השאלה שלי אלייך, ואת קצת דיברת על זה, מבחינה בלתי מוחשית, ה-intangible של הסיפור הזה. מה בעינייך הם המרכיבים הבלתי מוחשיים שאת יכולה לשים עליהם את האצבע, ועל מנת לשמור אותם, נוצרו אולי או אולי עוד ייווצרו הנחיות כאלה או אחרות? תראי, המרכיבים הבלתי מוחשיים הם כבר הרבה יותר לוקליים. כלומר, אם אני מסתכלת על המרקם הזה שאני גם גרה בו וחיה בו ועובדת בו, בתוך העיר הלבנה יש הרבה מאוד תת אזורים ותת שכונות. אז
זה קשור כמובן במסחר ובדרך שבה אנשים הולכים ברחוב, ואיזה סוג של אוכלוסיות, במקומות שיש דירות יותר קטנות, יש אוכלוסייה יותר צעירה, במקומות שיש דירות, באזורים שיש דירות קצת יותר גדולות, יש יותר ילדים. זה משנה מאוד, הארכיטקטורה משנה גם את ההרכב של האוכלוסייה, ואיתה גם את אותם מרכיבים בלתי מוחשים. אני חושבת שדווקא הקשר הזה שבין האדריכלות להתנהגות האנושית, כלומר, בואו נסתכל על הימים שלנו היום, אנחנו יוצאים החוצה מהמרפסת, אנחנו מסתכלים על מי הולך, אנחנו שרים שירים, בעבר אכלו אבטיח במרפסת ושיחקו שחמט כשהיו פחות טלוויזיות, האדריכלות מאפשרת גם את אותם אלמנטים בלתי מוחשיים שמאפיינים את המרחב, את הרקמה, את השכונה. יש לנו פחות אלמנטים פולקלוריים או שינויים נגיד אני יודעת בלבוש או בשפה בתוך הרקמה הזאת. אוקיי, מצוין. תודה רבה על התשובה ותודה רבה על ההרצאה המדהימה. אני בעצמי למדתי המון ואני מקווה שגם אתם. ואם אנחנו מדברים על עיצוב של טיפולוגיות ומבנים במרחב העירוני, אז אפשר כמובן גם להסתכל על אותיות, על טיפוגרפיה. ולכן בחרנו בשבוע הבא להציג לכם מחקר מרתק של יאנק יונטוף, מאות לאות, מחקר שילוט היסטורי בתל אביב יפו. ואני מגלה לכם סוד, יאנק יונטוף, הוא גם עשה לנו את פונט ליבלין, הפונט שאנחנו משתמשים בו גם באתר שלנו וגם בכלל, בכל הפרסומים שאנחנו עושים, ובאמת דרכו למדנו שהאותיות הן סוג של ארכיטקטורה בפני עצמה, ואני מאוד אשמח אם תצטרפו אלינו ביום שני הבא, באותה שעה ב-5, ותודה רבה שוב לקרן, היה ממש מרתק, ושיהיה לכם עוד יום נעים ורק בריאות.